מה העניינים? רוצים להזמין אתכם לסמינר ריטריט של פרויקט ונוס בסיני. פעם קודמת היה מדהים, הפעם יהיה אפילו יותר כיף. זו סמינר שגם הוספנו קצת ממד חווייתי. סיני, מה יכול להיות רע? מה עוד אנחנו נעשה שם? אנחנו נדבר על כלכלה, כסף, מה הקטע, למה הוא נוצר, איך הוא משרת אותנו, איך הוא לא משרת אותנו, איך אפשר לעשות דברים אחרת, מדעי ההתנהגות, סמנטיקה, איך שאנחנו מדברים משפיע על כל החיים שלנו. זה יהיה ריטריט שיהיה גם מרתק וגם ממש כיפי. אז אנחנו מחכים לכם.